9, עמוס מגן השלושה, הסכנה עד צומת השיטה. בכביש ים המלח ירושלים יש עומס תנועה ממישור אדומים לכיוון מחלף הזיתים. וכביש 31 חסום לתנועה בקטע שבין צומת שוקת וצומת רבים בשני הכיוונים בגלל תאונה דרכים. זה מה שאנחנו יודעים מהכבישים, הטלפונים שלנו לדיווחים ולתזמונים שלכם. Next to Oprah and the Queen.